עכשיו לשני נערים, בני 15, שהצילו חיים. יעקב, בן 69, שיחק כדורגל כמדי יום שישי, עם החברים שלו במגרש, ופתאום התמוטט מדום לב. ממש במקרה, עברו שם אוריה ונתנאל, תלמידי כיתה י', שהיו בדרכם לפעולה בצופים, והם גם מתנדבים במד"א בזמנם הפרטי. אוריה מיד ידע איפה נמצא הדפיברילטור הקרוב, הוא ביצע החייאה בדיוק כמו שהוא למד, וגם התקשר למוקד מד"א כדי לקבל עוד קצת הכוונה. הנה, כך נשמע השיחה למוקד. צריך אמבולנס לחוף למגרש כדורגל בכוכב יאיר. מה קרה שם? יש כאן בחור מבוגר עם סכרת, שיחק כדורגל, אני חושב שיש לנו נפילת סוכר, אני מנסה רגע להבין. כשאתה קורא לו, הוא עונה לך, הוא פותח עיניים, מסתכל עליך? מסתכל לו, הוא לא מגיב את הרבה. יש דפיברילטור. יש לכם דפיברילטור, הם הביאו? כן, כן. יופי, תחברו אותו לדסי. אני ממשיך בעיסויים. אוקיי, אתה ממשיך בעיסויים. והחיים של יעקב ניצלו, והוא איתנו, יחד גם עם אוריה. שלום לשניכם. שלום, שלום. אוריה, כמה שנים אתה מתנדב שם במד"א? בסך הכל בן 15? זו השנה הראשונה שלי שאני מתנדב. וואו. אז ממש ממש טרי. כבר יצא לך להתקל במקרה אמת כזה? עוד לא יצא לי להתקל במקרה כזה. בפעם הראשונה זה קורה כשאתה בכלל בדרך לפעולה בצופים, אפילו לא במשמרת במד"א, ואתה מיד מבין מה קורה כשאתה רואה את יעקב שם על הרצפה? בהתחלה באמת לא הבנתי מה קורה, ניסיתי לראות מה קורה שם, וכשהבנתי שיש משהו רציני, אז ישר רצתי לשם והתחלתי את כל הבדיקות. אני מבינה גם שמבעוד מועד ידעת איפה נמצא הדפיברילטור, עשית בדיקות מקדימות כדי להיות תמיד מוכן עם משהו קורה באזור שלך. כן. יעקב? כן. דבר ראשון, אני מבינה שכבר נפגשתם לפני כמה ימים איתו ועם הצעיר הנוסף שהציל את חייך. נכון. הרבה מאוד מזל הייתה בתוך הסיטואציה הזו. אתה יכול לספר לנו גם על הרקע הרפואי שלך? זה משהו שקרה לך בעבר? פתאום להתמוטט ככה באמצע משחק כדורגל? לא, אני משחק כדורגל בכוכב יאיר כבר למעלה מ-20 שנה. מרגיש טוב, הרגשתי טוב ביום המשחק. שיחקתי שני משחקים מוקדמים. במשחק השלישי, תוך כדי ספרינט, הרגשתי כאילו הוציאו תקע מהשקע. וואו. ופשוט קרסתי, ובפעם הבאה שהתעוררתי כבר הייתי בניידת טיפול נמרץ, משוחח עם הפרמדיקית. כן, אני לא מניחה שיש לך דרך באמת לזכור את הרגעים האלה שבהם אוריה מציל את חייך, אבל מה אתה שומע בכל זאת מהחברים שהיו שם? על התושייה הזו של שני חבר'ה בני 15. לפי מה שהבנתי, החברים במגרש היו די חסרונים, ניסו להרים לי רגליים. כשאוריה וחבריו הגיעו, המלאכים בלבן, הם תפסו יוזמה, התחילו לנהל את כל האירוע. הבנתי שאוריה, בין הדברים שהצילו את חיי, היה העובדה שהוא עשה לי עיסוי לב, והוא לא הפסיק. במשך כל הזמן עד שהגיע הדפיברילטור, ואחר כך הדפיברילטור עשה את העבודה והחזיר לי את הדופק. הרופאים אמרו לי שהפעולה הזאת בפירוש הצילה את חיי. פשוט מדהים. אני רוצה לשאול אותך, אוריה, אתה יודע, אחרי כל התרגולות שעושים על יבש, בסוף מגיע רגע האמת הזה, עד כמה הצלחת באמת לתפקד בדיוק כמו שחשבת על עצמך, שברגע שתגיע לאירוע כזה? איך תתפקד בשטח? אז באמת תרגלנו המון בקורס, כל תת את הנושא של האחייה, אחיית רחוב, וכשאתה מגיע לדבר כזה, אתה לא יותר מדי חושב, אתה ישר עושה, זה באמת מלחיץ, אבל לא חושבים על זה. טוב, אולי מילה גם על חברך, רק נאמר, היה איתך גם שם, היו איתך נתנאל ואליאור, אז גם כן. הם שם הצילו חיים. מורידה בפניך את הכובע, כל הכבוד, ותמשיך בעבודה הטובה. יעקב, תרגיש טוב, תהיה בריא. תודה. תודה. תודה רבה. תודה.